פתיחה לפירוש הסולם, שיעור מספר 17. אנחנו לומדים בעמוד נון, באות נון, סליחה. בית בחינות עליית מן. למדנו בשיעור הקודם על בחינת מ' למצדיק דצלם, שהמ' למצדיק דצלם זה הקומת העשר ספירות של המוחין, שהעליון עושה בשביל התחתון במקום העליון, ונותן את הבחינת אור חוזר הזה שנקרא צלם לתחתון. האור חוזר הם לבושי מוחין. לבושי המוחין האלה הם הניתנים לתחתון כדי שהוא יוכל דרכם לקבל את האור. בלבושי מוחין האלה ראינו שלוש הבחנות, מם, למד וצדיק. למד ומם הם מבחינת הגרד הצלם, והצדיד הצלם זה נקרא הפנימיים, האורות הפנימיים שפירושם אבק דמוחי. והמקיפים נקראים גרד עשר ספירות הם. אז הם מתחלקים, כמו שאנחנו יכולים לראות בציור, לבחינת. הם מאירים לבחינת גר, זאת דבינה וזון הכללים. אז הם מתחלקים. המם דצלם מבחינת גר דבינה, שזה מבחינת אוויר, שממנו לא יוצא היוד מהאוויר, והוא נשאר מבחינת אוויר דן מבחינת חסדים. הלמד דצלם שמבחינת זאת דבינה, שיש בה הערת חוכמה, ורק דרכה מקבלים את החוכמה. זאת אומרת שאת החוכמה אפשר לקבל רק דרך למד דצלם ולא דרך ממד דצלם. כי אם יקבלו דרך ממד דצלם, יצטרכו לקבל גר דרך חוכמה, וזה אי אפשר. ויש צד דצלם. שזה הזון הכללים שהם ניתנים למדרגה. כך מתחלקים המוחין, ויש חשיבות גדולה לחלוקה הזו של המוחין. וכאשר אנחנו מחלקים באופן הזה את המוחין, אז אנחנו נותנים אפשרות לקבל את האור באופן הנכון. לא פעם איננו מוכנים לקבל באופן הזה, אלא אנחנו רוצים לקבל ולפרוץ מסגרות, ולפרוץ את המם דצלם, ולקבל את גרד החוכמה באופן ישיר, וזה דבר שהוא ודאי שהוא אסור. מה זה אסור? אסור זה אי אפשר. גם אם אנחנו ננסה, אז יכול להיות שלרגע באופן מדומיין, ידמה לנו שאפשר הדבר, אבל באמת זה לא אפשרי. לכן ראוי שכפי שאנחנו לומדים שכך בנוי עולם הצילות, שכך נבנה גם את המחשבה שלנו, כי היא בנויה על אותו בסיס. היום אנחנו רוצים ללמוד, הנושא שלנו היום הוא עליית מן. מהו הביקוש ובאיזה סוגים של עליית מן יש לזעיר אנפין? זעיר אנפין זה מבחינת הגוף. אם אנחנו מסתכלים על מדרגה שלמה של עולם הצילות, אז יש ראש ויש גוף. הראש הוא כתר חוכמה בינה, והגוף הוא זעיר אנפין ומלכות. אז זעיר אנפין שייך לגוף. בעולם הצילות נוצרה לנו מדרגת ביניים שנקראת ייסוד, שהיא פרצוף שנקרא זאת דבינה. כאשר עולים כמו האימא העליונה, כמו התבונה העליונה, כמו הגוף שנמצא בראש, מקום התודעה של האדם, כאשר אנחנו עולים לביקוש, עולים למקום הזה. זעיר אנפין שעולה למקום הזה עולה, יש שתי סוגים, שתי בחינות של עליית מן. יכול להיות לפעמים שמתקיים ביחד, אבל השאלה אם עולים, מה התפקיד של העלייה? האם לקרום לכך שבין הדור ישר תעלה לתפנה פניה לחוכמה דור ישר? זה נקודה אחת. ונקודה שנייה היא, בחינה השנייה היא, שזעיר אנפין גורם לג' קווים במציאות של העליון. כאשר לעליון יש חוכמה, אבל אין לו עדיין ג' קווים, אז הוא לא יכול גם להשפיע את החוכמה וגם לא לקבל. ייסוד לא יכולים לקבל את החוכמה הזאת, אלא בקו אמצעי. גם אם יש להם את החוכמה, הם לא יכולים להשתמש בה אם אין ג' קווים. אז הוא עושה שני דברים, עליית מן. יש הבחנה שהוא גורם לבינה, שהיא באופן טבעי, לא, אין לה פנים לחוכמה, כי היא רוצה חסדים. הוא גורם לה להפוך פניה לחוכמה, ובחינה שנייה, שהוא גורם שם לג' קווים. במקום שהם יהיו רק ב' קווים, דיינו אחד, או אמונה,
או קו שמאל, רק רצון לחוכמה, אלא בא קו אמצעי שיכול לייחד אותם. לבד יסוד לא עושים את זה, אלא רק עם הזירן פנולה אליהם לעשות את הביקוש הזה. הנושא אחריו היא, אחרי בית הבחינות האלה, מה קורה לזירן פין בגלל שהוא גורם להם לג' קווים למעלה, ואז אנחנו נראה את כל הנושא שתלת מחד נפקי, ג' באים מהאחד הזה מזירן פין שעולה, ולכן בעקבות זה שהוא גרם להם להיות ג' קווים, אז הוא מקבל גם לעצמו את בחינת ג' קווים אלו. אז נתחיל על פי הסדר שאמרנו, בבית בחינות עליית מן, אות נון. יש בית בחינות עליית מן דזיר אנפי. א', מתוך שגר דבינה, שהוא סוד אבא ואמא אלאין, הם תמיד באחוריים לחוכמה. דהיינו. שאינם רוצים לקבל חוכמה אלא חסדים. זה הטבע של הבינה. ומי שמייצג את הבינה זה גר דבינה. אז מה רוצה גר דבינה? בסוד הכתוב כי חפץ חסד הוא. שואלים אותה, את רוצה חוכמה? היא אומרת לא. הפוך, אני רוצה חסדים. אולי אפשר לתת לך חוכמה? היא אומרת, אני לא רוצה. אני רוצה חסדים. וזה הטבע שלה. אם צריך, היא צריכה לשנות את טבעה, צריך משהו שיגרום לה לשנות את טבעה. ואין יסוד שיש להם רצון לחוכמה. יכולים לקבל חוכמה מריחן פין. למה? מכיוון שהם עלי עליון. וכל פרצוף מקבל מהעליון שלו. דיות ואין חוכמה יכולים לקבל מהמקום הזה, מריחן פין, והם צריכים מאבא ואמא. והרי ראינו שיש הגבלה לקבל מאבא ואמא, כי אבא ואמא הם מקרים גר דבינה. יש הגבלה לקבל מאבא ואמא. למה? כי הם גר דבינה. מבחינת גר דבינה אין להם, הם לא רוצים חוכמה. אז אם העליון שלי לא רוצה חוכמה, ואני צריך חוכמה, אני לא יכול ללכת לעליון להגיד, נותן לי חוכמה. אז מה אני עושה? צריך ללכת לעליון שלי לבקש חוכמה. אבל כל מה שיסוד צריכים חוכמה, זה לא בשביל עצמם. הם צריכים חוכמה בשביל התחתון, בשביל זון. אז אם זירן פין יעלה להם לבקש חוכמה, אז הם יעלו לעליון לבקש חוכמה. אז בואו נראה איך זה הולך. זה הולך כך. אם זירן פין, אם אבא ואמא הם מבחינת גר דבינה וריחן פין הוא מבחינת חוכמה והוא רוצה לתת, אבל מלכות בינה נמצאת באחוריים אליו, היא לא רוצה לקבל. אפילו אם הוא רוצה לתת, היא לא רוצה לקבל. יש לו חוכמה אבל היא לא רוצה לקבל. זה דבינה, או נקרא לה יסוד. שהיא מבחינת זאת בינה. רוצה חוכמה. היא אומרת, תן לי חוכמה, אבל אין לה איך לבקש את החוכמה הזאת. למה? כי זירן פין במצב הזה נמצא בקטנות. קטנות הוא רק וק, הוא לא רוצה חוכמה. כשהוא וק, הוא לא רוצה חוכמה. הדרך של זאת דבינה לתת חוכמה לתחתון הוא רק אם הוא יבקש חוכמה. אז כאשר זירן פין פונה לבינה, כשהתחתון פונה לעליון זה בבקשה, כשהעליון פונה לתחתון זה בנתינה. אז זה הדבינה עולה לבקש מגר דבינה. כך אין לו מה לבקש מגר דבינה. למה אין לו מה לבקש? כי אין לו מה לתת. הוא לא יבקש מה שאין מה לתת. לכן, כאשר זירן פין עולה לזה הדבינה לבקש,
אז זו דבינה, עולה לערך חנפין לבקש, ואז לאבא ואמא, ואז אבא ואמא עולה לערך חנפין לבקש, ולערך חנפין יש חוכמה, אז הוא נותן למדרגות חוכמה, ואז זירנפין יכול לקבל. אבל אם זירנפין לא מבקש, אז אין לזה דבינה למי לקחת, כי זה דבינה מצד עצמה לא צריכה חוכמה. רק אם זירנפין מבקש חוכמה, אז אפשרי לקבל חוכמה במדרגות, אז גרדבינה מוכנה להפוך פניה לאבא, כדי לקבל אודות בנה. אז מי שנותן את זה דרך האמא. לכן כל הגרדבינה שהם חסדים וחוסים, יכולים לקבל חוכמה רק אם זירנפין מבקש. כדי לתת ליסוד, כדי לתת לאבא, לזירה. וזה מה שהוא אומר לנו. נראה את זה עוד פעם בפנים, נראה שזה מאוד פשוט. הרעיון הוא אם הבן מבקש, אז האמא פונה לאבא לבקש חוכמה. אם לא, היא לא פונה לאבא לבקש חוכמה. אלא עודות הבנים. האמא פה היא יסוד, אבא פה הוא אבא ואמא. לכן אומר לפיכך, אי אפשר שיסוד יקבל חוכמה דרך אבא ואמא, אלא אם כן שזירנפין עולה למען ליסוד. ואז מסירים המבים את האחוריים שלהם מן החוכמה. והחוכמה עוברת דרך אבא ואמא אל יסוד. למה הוא אומר עוברת דרך אבא ואמא? כי אבא ואמא לא ממש צריכים את החוכמה הזאת, וזה נקרא הערה עוברת, כי לא עושים על זה ממש זיווג. אבל זה עוד נושא, נצטרך לדבר על זה בנפרד, זה רק הערה צדדית. יש מה שנקרא הערה נשארת והערה עוברת. הערה נשארת זה כאשר עובר דרכי האור, אבל אני עושה על זה זיווג, אז אני גם חלק מהעניין. ושהערה עוברת, שלא עושים על זה זיווג, אלא כמו לוקחים את זה בקופסה ומעבירים לשני, גם לזה צריך איזושהי התעוררות. להערה עוברת, אבל זה הערה שונה. פה הוא אומר שזו הערה עוברת דרך אבא ואמא. דיינו, הריחנפי נותן דרך אבא ואמא ליסות. או חוכמה, כדי לתת לתחתון. ותראות זאת נמשכת מבין הדור ישר, הממשכת הערת חוכמה בחסדים בשביל זירנפין דור ישר. ולפיכך, בכל עת שזירנפין עולה למען, מתעוררים אבבים על להמשיך לו חוכמה. אז ההבחנה של עליית מען מסוכמת במשפט האחרון שאמר לנו כאן, מה הוא אומר? בכל עת שזירנפין עולה למען, מתעוררים אבא ואמא להמשיך חוכמה. זה עליית מן הראשונה. עליית מן של זירנפין ליסוד, ואז יסוד עולים לאבא ואמא, ואבא ואמא עולים, הולכים לחוכמה לבקש חוכמה. אז מה עושה זירנפין? גורם ליסוד או לבינה לקבל חוכמה. זה בחינה הראשונה. בחינה שנייה, עוד נון א', בחינה ב' זה עליית מן זה זירנפין, הוא כדי לייחד בית קווים ימין ושמאל שביסוד. לא מדובר כרגע על חוכמה, על סוג האור, אלא על צורת הזיווג שיש בעליון. כאשר הם עולים למעלה לבקש חוכמה, שאלה מה הם גורמים בעליון? איזה סוג של זיווג, איזה סוג של שינוי, של שינוי בצורה, לא באור, אלא בצורת הזיווג. אומר שהם היו בהתחלה יסוד בית קווים, ועכשיו נהוגים על קווים. זה אומר כדי לייחד בית קווים ממין ושמאל שביסוד. כי כשיוצא קו שמאל די יסוד, דיינו יסוד רוצה חוכמה. הוא אומר, אני רוצה את כל הגרד החוכמה מצד אחד, ומצד שני יש לי צד של אמונה מאוד חזקה, אני רוצה רק חסדים. אז יסוד נמצאים במצב של בית קווים, המכחישים זה את זה. אין לו בשביל מה שהקו שמאל יקנה לקו ימין ויסכים לקבל רק חסדים מחוסים. השמאל חזק בעמדתו, אני רוצה את כל העושר. ימין חזק בעמדתו, אני רוצה אמונה. ולא מגיעים למקום של קו אמצעי שמאפשר לקבל את החוכמה. הקו האמצעי הזה, נלמד את זה קצת בהמשך, הוא נקרא מנעולה ומפתחה. דהיינו מסך דחיריק. מסך דחיריק כולל שתי הבחנות. מנעולה, שבהתחלה נועל את האפשרות לקבל חוכמה, וברור לו שאי אפשר לקבל חוכמה, שאז יהיה מוכן לבוא ולהסכים לקבל רק וק דה חוכמה, ולא גר דה חוכמה. כי בהבחנה הקודמת, שדיברנו על עליית מן של זירנפין, הייתה פה קצת בעיה. כי אם גר דה בינה ילכו לבקש חוכמה,
אז הם יצטרכו לקבל כמו שקיבלו בצמצום א'. אז הוא אומר, זה לא מספיק שזירנפין, כמו בעליית מן הראשונה, יעלו לבקש חוכמה. זה כבר קרה לנו פעם אחת בעולם הניקודים, הוא שגרם לשבירה. צריכים לעלות לבקש גם ג' קווים, דהיינו קו אמצעי. ואם עולים וגורמים לקו אמצעי, אז הם יוכלו לקבל דרך קו אמצעי, רק וק, זה חוכמה ולא גר. כי אם יקבלו גר, הם יישברו. אז הם צריכים גם לגרום שבעליון יהיה קו אמצעי. לכן אומר, כשיש בית קווים ביסוד, שזה מחלוקת בין ימין ושמאל, משום זה שניהם אינם מהירים בכלל המדרגה. עד שזירנפין מייחדם. זה בזה, בסוד קו אמצעי. ואז מהירים שניהם. אז מה העליית מן הזאת? עליית מן אומרת שזה אירנפין גורם לג' קווים ביסוד. אז יש פעם שגורם לבינה לקבל, להפוך פניה לקבל חוכמה, ובחינה השנייה של עליית מן שגורם לג' קווים בעליון. בצמצום א', עליית מן הבית לא הייתה. א', כן הייתה. עכשיו הנושא השלישי שנובע מבחינה הבית של עליית מן, שהוא נקרא תלת נפקה מחד, או בלשון הזו הרבה פעמים זה כתוב תלת מחד נפקה, ג' תלת זה ג', נפקה זה יוצא, מחד זה מאחד. התלת, הג' יוצא מהאחד. איך יכול להיות שג' יוצא מאחד? האחד הזה הוא זעיר אנפין. כאשר הוא עולה ליסוד, הוא גורם לג' קווים ביסוד, אז הוא אומר, הג' קווים ביסוד נובעים או יוצאים מהזירן בשיעור האחד. מה גורם, למה זה גורם, מה התוצאה של זה? חד, בתלת, קיים. אותו אחד, אותו זירנפין, מקבל ג' קווים בזכות, הוא קיים בג' קווים, בזכות זה שהוא עלה למעלה, לגרום לג' קווים. כי מה שהתחתון גורם בעליון, הוא זוכה בו גם התחתון. אז בואו נראה זה בפנים. עוד נון ב' והנה נתבהר שבחינה ב' דעליית מן דזירנפין ליסוד, היא לייחד ב' קווים. איזה ב' קווים? ימין שהוא רק אמונה. שמאל שהוא קבלת גר דחוכמה. אז הוא רוצה לייחד ב' קווים האלה, ימין ושמאל דייסוד. שאינם יכולים להעיר זולת על ידי מסר דחיריק של בזירנפין. מה זה מסר דחיריק? המסך שנותן אפשרות לקבל את האור, לא שיהיה אור חוכמה, כי יכול להיות שיש אור חוכמה בראש, אבל אי אפשר לקבל את האור הזה. לכן, הוא נותן אפשרות לקבל את החוכמה. וזה נקרא מסך דחיריק. מסך דחיריק נותן אפשרות שיהיה כלים של חוכמה גם בגוף, השלמת כלים גם בגוף. למדנו שיש ג' מיני השלמות כלים, הם נקראים חולם, שורוק וחיריק. חולם זה במחשבה המופשטת, בראש די התלבשות. שורוק זה במחשבה הפרקטית, הראש די עוביות. וחיריק זה בגוף. כאשר רוצים לקבל עכשיו אור בגוף בזירנפין, אז צריכים לגרום למסך די חיריק. המסך דחיריק הזה בנוי משתי פעולות, פעולה אחת שנקראת מנעולה, ופעולה שנייה שנקראת מפתחה. המנעולה זה התעוררות דין חזק מאוד, עד כדי שאומרים לו, אתה רוצה לקבל חוכמה? בבקשה, תקבל את כל החוכמה. כמו שאומרים לילד, אתה רוצה להיות עצמאי? בבקשה, תהיה עצמאי, אבל תעזוב אותי. פתאום הילד רואה שהוא לא יכול להיות באמת עצמאי. פתאום הוא רואה שהוא נצרך להוריו. פתאום זירנפין רואה שהוא נצרך לעליון. פתאום הקו שמאל אומר, אני רוצה את הכל. מה, אתה רוצה את הכל, ואתה רוצה הכל לבד. כך, תעשה לבד, מה אתה רוצה? ואז הוא אומר, לא, אני לא יכול. אתה לא יכול, אז תבוא לקו אמצעי. אומר, אני רוצה את הכל, אז תיקח הכל לבד. אומר, לא, אני לא יכול. אז תבוא לקו אמצעי, עד שהוא מסכים. אין לו ברירה. המעבר, אני מסכים לקבל קו אמצעי, זה נקרא מפתחה. אני מסכים לוותר על העצמיות שנקראת גר דרך חוכמה, ולבוא למפתחה,
לבחינת וק. מה גורם לנעילה הזאת של גרד החוכמה? שאני יודע, את זה אני לא אקבל לי. אגב, נקראת גם עמדי צלם. נקראת גם עתיק הקדישה. מה שגורם לזה, זה העמדה המאוד ברורה. אתה רוצה דין, תחיה בדין. אתה רוצה צמצום א', לקבל כמו בצמצום א', את כל הגרד החוכמה, דווקא מעוררים צמצום א'. תיקח לבד. לפעמים זה מאוד מסוכן, כי אם אדם הוא לא בקדושה, אז הוא לוקח. לוקח ומתרסק, לוקח ומתרסק. נותנים אפשרות, כמו נותנים לו בחירה. ואז הוא צריך לבחור מצד עצמו בדרך האמצעית, בלוותר על הגאווה שלו. לא תמיד זה קורה. מי שבקדושה זה קורה לו, מי שלא בקדושה זה לא קורה לו. וזה בדברים פשוטים. אומרים לבן אדם, אתה יכול ליהנות. זה לא קדושה. אתה תהנה בעצמיות שלך. אבל אתה תקבל את ההנאה הזאת, וזה ירסק אותך. אז אתה יכול לוותר על ההנאה הגדולה הזאת, ולבוא להנאה בדרך של קדושה, בדרך של דת, אומר, אבל זה פחות מענה אותי. אבל אני מסכים לקבל את זה, כי זה בדרך האמת. זה נקרא מפתחה. אז נחזור לענייננו. אמרנו שישנם בית עליות מן. עליית מן הבית של זירנפין, הוא שהוא עולה ליסוד, וגורם ליסוד לגימל קווים. מה זה ג' קווים? היה לו בית קווים בתחילה ליסוד, ימין ושמאל, והוא גרם לו לקו אמצעי. קו אמצעי זה אותו מסך דחריק, שמאפשר לקבל רק ורקדי חוכמה. עכשיו הוא מסביר לנו את הרעיון הזה של גרדי חוכמה, הוא רוצה להסביר לנו בזה, שאם התחתון גרם לעליון, אז גם הוא מקבל את זה. אז הוא אומר, הנה נתבר שמבחינה בית דעליית מן, לזירן בין ליסוד, היא לייחד בית קווים. ימין ושמאל זה יסוד שאינם יכולים להעיר זולת על ידי מסר דחריק שבזעיר אמפין. שהוא, המסר דחריק הזה, משלים בהם את הקו אמצעי. לא היה מתקיים המסר הזה, זה קו אמצעי, אם זעיר אמפין לא היה עולה לבקש חוכמה. בכלל לא הייתה חוכמה במדרגה, לא היה מה לדבר, לקבל את זה רק כבר כדי חוכמה. אז מקבל קו אמצעי המכריע, בית הקווין דמינה. קו ימין וקו שמאל דמינה. מה הוא מכריע? שהשמאל יהיה תחת הימין. זו ההכרעה. כמו שאנחנו רואים בתקיעת השופר. כמו שאנחנו רואים, בכל המקומות שיש קו אמצעי, הימין מכריע את השמאל. כאשר השמאל רוצה להכריע את הימין, כמו בקורח ועדתו, שרוצה שהלוי, צד הלוי, הוא ישלוט, אז זה גורם לאנדרלמוסיה גדולה מאוד. אדם אומר, אני רוצה מדע, מדע זה קו שמאל. שהיא תסביר את האמונה, היא תשתלט על האמונה. אי אפשר. זה מציאות שלא תיתכן. אם אתה תרצה באופן הזה, אתה תפגום בהכל. לא יהיה לך לא מדע ולא אמונה. אבל אם אתה תסכים, שיהיה מדע, זה בסדר שיש מדע. אבל בתנאי שהוא יתחת האמונה, שהאמונה תשלוט, אז גם המדע יכול לשלוט. אם אני רוצה דברים לגוף, אני רוצה דברים. לעולם הזה, אבל בתנאי שזה במסגרת האמונה שלי, במסגרת עולם הבא, מותר. אבל ברגע שזה רוצה להשתלט על עולם הבא, שאני רוצה להשתמש בימין, רוצה להשתמש באמונה, אבל בשביל העולם הזה, רוצה ללמוד קבלה, אבל בשביל שיהיה לי טוב פה בעולם הזה, זה כבר שפחה כי תירש גבירתה. הגברת היא האמונה, היא הגבירה. היא המלכות הקדושה. והשפחה היא צד של הרצון לקבל. ולכן צריך להסכים לרעיון שהימין שולט. הוא צריך את השמאל, אבל הימין שולט. לא בלי השמאל, כי ימין לבד זה גם לא מספיק. אמונה לבד זה גם לא מספיק, כמו באסלאם. צריך גם את השמאל, אבל צריך לדעת איך להשתמש בו. צריך גם גוף, אבל צריך לדעת איך להשתמש בו. צריך רצונות גופנים, צריך אגו, צריך לדעת איך להשתמש בו. איך? כשהוא כפוף לימין. כשהוא כפוף לבחינת האמונה. איפה אנחנו קשה לנו? כאשר זה בא בניגוד לרצון הפרטי שלי, ואז אני צריך לוותר על הרצון הפרטי שלי. ההתכופפות הזאת של השמאל לימין היא קשה לנו. אבל איך זה קרה בעולמות העליונים? כך זה קרה. שהשמאל התכופף לימין. לנו נותנים בחירה. אתה מסכים לפעול ככה כמו העולמות העליונים או לא? אם אתה מסכים, יהיה לך טוב. אתה לא מסכים, יהיה לך לא טוב. אבל תדע לך, אנחנו נותנים לך הרגשה שיהיה לך לא טוב אם אתה תסכים. אם תסכים לקו אמצעי, תסכים לרדת בדרך של דת,
תסכים ללכת בדרך שהאמונה גוברת על הרצון הפרטי, אתה תרגיש, כל התחושה תהיה שהתשלום הוא גדול מאוד, שאתה צריך לוותר על הרבה מאוד, ואז אתה מפתח תיאוריות, למה זה בכלל לא נכון לוותר. אבל צדיק באמונתו יחיה, אם יש לו אמונה יחיה, אם אין לו אמונה לא יחיה. צדיק באמונתו יחיה, זה לא כל אחד יעשה מה שבא לו. כל אחד, אני יש לי אמונה כזאת, אני חי לפי זה, לא. יש אמונה מאוד מאוד ברורה, אני מאמין בבורא יתברך, הוא רב ושליט, ואני מאמין שאני צריך לבוא אל הבורא בקשר של אהבה. אז כל המדע שלי צריך להסתמך על זה. אז זה נבחן שיוצאים ג' קווים בבינה, נקרא חוכמה, שהוא קו ימין, בינה, שהוא קו שמאל, ודעת, שהוא קו אמצעי. אז מה זה דעת? דעת אמיתית זה היכולת לראות או להאמין, אבל שהפרטים מזינים את האמונה הזאת, שהם רק יוצרים נקודות מגע גדולות באותה אמונה. זה אותו חלוקה של הרעיון כדי להבין את הרעיון הכללי. זה לא כדי לסתור אותו. זה כדי להבין אותו יותר, לחוש אותו יותר. אם אני מאמין שאני צריך להיות חבר, כל השכל שאני מפתח מה לעשות עם החבר זה לא כדי להשתלט עליו, אלא כדי להיות חבר שלו. וזה התפקיד של הבינה. שהיא כמו עורך דין. אבל עורך דין לימין. לכן אומר, איך זה נגרם על ידי המסר דזירנפין? ויש כלל. מה הכלל אומר? שכל השיעור שהתחתון גורם שיעיר בעליון, זוכה בו גם התחתון. כמובן מבחינתו, אבל גם התחתון זוכה בו. מי גרם פה לעליון לקבל אור? אז זירנפין גרם ליסוד לקבל אור. אחרת הוא היה נשאר בבית קווים שמכחישים זה את זה. היות והזירנפין שהוא כנגד הגוף, גורם לתודעה לקבל אור, אז אותו אור שיש בתודעה מתפשטת גם לזירנפין. ולפיכך, כיוון שזירנפין גרם במסך שלו, שיצאו ג' קווים, חוכמה בינה ודעת ביסוד, זוכה גם זירנפין בג' קווים, שזה חד בתלת קיימה. בג' קווים חוכמה בינה ודעת. זה שכתוב בזוהר, בבראשית למשל, תלת נפקים אחד, ואחד בתלת קיימה. וזה מופיע הרבה בזוהר הקדוש. בהרבה מאוד מקומות מופיע הרעיון הזה, שיכול לקבל ג' קווים, חוכמה בינה דעת, שרק דרך זה אפשר לקבל באמת הערה, נובעת מזה שהתחתון גורם לעליון, ואז יכול גם הוא לקבל. לכאורה קו אמצעי צריך לבוא מלמעלה. מה החידוש פה שדווקא זה מגיע מהתחתון? למה לכאורה הוא צריך לבוא מלמעלה? כי זה דבר פעילי, זה דבר שניתן מלמעלה. הקו אמצעי ניתן מלמעלה רק בתנאי שהתחתון רוצה אותו מלמטה. כי הרי צריך להיות פה שותפות של קו אמצעי. זה שותפות מצד התחתון, שהוא מחזיק בצד הבריאה, בצד של קו שמאל, בצד של הפרטיות. ואז יש לו בחירה. או שתפעל את האנוכיות שלך, שהיא קו שמאל, או שתסכים לבוא לידי יחד. צריך את ההסכמה של התחתון. כשהוא מסכים, אז ניתן מלמעלה קו אמצעי. משמע שעליון ניתן קו אמצעי, רק אם התחתון יבוא ויסכים לבקש מלמטה את מבחינת הקו אמצעי. אם לא, אז לא יקבל קו אמצעי. הנושא הבא שאנחנו רוצים ללמוד, לאחר שלמדנו את תפקיד הזירנפין והמעבר שלו מקטנות לגדלות, הוא מציאות שורש הנוקבה דזירנפין, שהיא נקראת גם מלכות. הנוקבה דזירנפין, ממנה ננסרת המלכות. יש לנו את המלכות הרגילה. המלכות הרגילה שלנו נגנזה ברדלה. דהיינו אי אפשר להשתמש בה. היא נגנזה ברדלה בראש דלו את ידה שנקרא העתיק, כי כשניסו להשתמש בה בעולם הניקודים, שם נולדה נקבה תחילה, היא נשברה. אז אנחנו מייצרים נקבה חדשה בעולמות, לא נקבה
של אנוכיות, כמו שהייתה שם בעולם הנקודים, לא את הנקבה הזאת שהייתה, כמו גדלות כלי הקבלה ומלכות אין סוף, אלא נקבה חדשה. איזה סוג של נקבה? כזאת נקבה שבאה מצד כלל, מצד היותה כנסת ישראל, מצד זה שהיא כמו מלכות של אהבה, הצורך, הרצון לקבל הערה גדולה מצד האהבה. היא נקראת השכינה הקדושה. איך מייצרים אותה? לא לפי מה שנתנו לנו מלמעלה, אלא נתנו לנו אפשרות לקבל אותה מלמטה, דהיינו שאנחנו נבחר בדבר חדש. איך בוחרים בזה? על ידי כך שמסכימים שהמלכות הזאת תהיה נגזרת מהשכל הישר. תהיה נגזרת מהזעיר אנפין. אז אנחנו לוקחים את הזעיר אנפין, אנחנו לוקחים את המלכות הזאת וקושרים אותה לזעיר אנפין, כמה שיכולה לשמש את הזעיר אנפין, ואחר כך גוזרים מהשימוש הזה את אותה מלכות ששימשה לזעיר אנפין. אם היינו מדברים על כוחות הנפש, אנחנו אומרים שאדם צריך לפעול בצורה רציונלית, שכלית. ואז כאשר הוא בא לפעול בצורה שכלית, הוא צריך לצרף את הרגש, אבל לפעולה השכלית הזאת. אבל הרגש מרגיש כפו שם. הוא אומר, אחר כך תגזור את הרגש ממה שלקחת את הלב וצירפת אותו לשכל הישר. מזה תגזור את הלב. לא את הלב ממשהו ספונטני שקשור רק לעצמו. הלב כשעומד רק בגוף, בלי שהוא נגזר מהראש, אז הוא יהיה כלב. הוא יהיה דבר לא אמיתי. השלטון שלו לא יהיה לב אמיתי, אלא יהיה הכבד שהוא היצרים, שהוא כמו עשיו שמשול הכבד, כמו שלמדנו בזוהר ופנחס, שהוא הדבר העשוי, עשוי מעצמו. ואנחנו רוצים שמשהו אחר ישלוט, ישלוט לב, שיש לו המשכה מלמד בית נדיבות החוכמה, שהוא קשור לשכל הישר. זאת אומרת, אני לא רוצה להיות ספונטני סתם, אני רוצה להיות ספונטני רציונלי. אני רוצה שהספונטניות שלי תבוא מרציונל, שבניתי אותו על פי רציונל. אני רוצה שהרגש שלי יהיה בנוי על פי שכל ישר. אז בהתחלה, אני חייב לקחת את הרגש הזה, הטבעי שלי, שיש לי מבחינה טבעית, אני אוהב כל מיני דברים מבחינה טבעית, מבחינת הגוף. מה אני צריך לעשות? לא, להקפיא אותו. מה זה להקפיא אותו? לשים אותו ברדלה. אבל אני מרגיש ככה, זרוק את הרגש שלך. אבל זה ממש מבפנים, מהבטן. באזור הכבד זה נמצא אצלי. תזרוק את זה לפח. אבל אני מרגיש ככה, מה אני אעשה? זה ממש הרגשה. את כל ההרגשות, אפילו המיסטיות האלה, אין לנו ברירה. הן מעורבות עם הרבה רצונות עצמיים, גופניים, אישיים. לפעמים הם נכונים, כי יש לנו טבע אמיתי, כי הוא בא מלמעלה. אבל הם גם מעורבים בהרבה דברים לא נכונים. לכן בלית ברירה צריכים לזרוק אותם. ואז לייצר אותם מחדש. איך? על ידי השכל הישר, שהשכל הישר הוא שופט אמיתי, שהוא מבחינת זעיר אנפין, שהוא נקרא מבחינת שמיים, מצרפים את זה וגוזרים ממלכות שמיים את מבחינת הרגש האמיתי של האדם, ואת זה נכון לחיות. זה אומר שמלכות מצטרפת לזעיר אנפין, פועלת בתוך מסגרת הזעיר אנפין, ואחר כך גוזרים אותה בתוך הזעיר אנפין. לכן אנחנו, כדי להבין מי היא המלכות, צריכים להבין מי הוא הזעיר אנפין, איך קשרנו את המלכות לזעיר אנפין, ואחר כך איך לגזור את המלכות מזעיר אנפין. אנחנו מכירים את זה גם בסיפור אדם הראשון, שאדם הראשון הוא כנגד זעיר אנפין, וחווה היא כנגד המלכות. ראינו שגם חווה ננסרה מהצלע של זעיר אנפין. הוא חיפש אישה בכל הבהמות. דהיינו, בכל הרצונות הבהמיים שלו, שזה מה שהיה לו בהתחלה, נתן שמות לכולם. דהיינו, ראה את כל הרצונות, שמו בגימטרי הרצון. ראה את מבחינת הרצון של כל צד הבהמות, אבל לא מצא עזר כנגדו. מה הקשר בזה שנתן שמות לכל הבהמות לבין זה שלא מצא עזר כנגדו? דהיינו, האדם הראשון היה במדרגה מאוד גבוהה. הוא חפש בכל הרצונות האם יש כזה רצון שיכול להוות צד נקבה איתו, או שיכול להוות את הבורא. ראה שאין כזאת. אין רצון כזה שאיתו יכול לעבוד את הבורא יתברך, שהוא לב אמיתי כזה שיכול לעבוד את הבורא יתברך, שיש לו באופן טבעי, אלא צריך לגזור אותו מעצמו. לכן הפיל עליו תרדמה. קודם כל הגדיל אותו. הפיל עליו תרדמה, ולקח מצלו, שהוא עצם מעצמיו, ואז הוא אומר, אם זה בא מהשכל הישר, שהשכל הישר הוא השלכה של הבורא יתברך, אם משם זה בא,
אז לזאת תיקרא אישה. אותו דבר קורה פה עם המלכות. זה נקרא בקול בשולי שפר הארץ, היא מצטרפת לזעיר אנפין, ליסוד שנקרא קול, וקול שליש אפר הארץ, אפר זה מלכות, והיא נמצאת בשליש התחתון של היסוד של הזעיר אנפין. אפשר ללמוד את זה בחוכמה, אנחנו לומדים את זה גם בחלק ה' וגם בחלק ת' בוט סמך ו' וגם בהמשך התעס. בחלק ת' ו' לומדים את זה. וזה הנושא העיקרי של הלימוד. כל מה שלומדים על זעיר אנפין, בכל התעס, עד חלק ת' ו', לומדים בשביל חלק ת' ו', כדי ללמוד על המלכות. וכל מה שקורה למלכות הזאת, שהיא השכינה הקדושה, היא נמצאת בגלות או לא נמצאת בגלות, היא נקראת כנסת ישראל, היא רחל אמנו. כל מה שיעקב אהב את רחל, זה יעקב זה מבחינת זעיר אנפין. אהב את רחל, זאת אומרת, ברחל יש אהבה. שם אפשר ללדת לשמות ישראל. לכן הכל קשור לאהבת ישראל. אדם שלא אין לו אהבת ישראל, לא יכול באמת להיות קשור להשם יתברך. אז בואו נראה את זה בפנים. בפנים מה אנחנו נראה עכשיו אחרי כל הסיפור הארוך הזה? אנחנו נראה מי זה זעיר אנפין, מה היה המצב שלו בהתחלה, וקצת נתונים טכניים כדי להבין מאיפה נגזרה המלכות. אומר כך, עוד נום ג' בעת קטנות עולם הנקודים, היה לזעיר אנפין שהוא חגת נהי דנקודים, שישה כלים. איזה כלים? חב"ד חגת, מצד האורות. לא, לא ככה. היה לו כלים חב"ד חגת, בסוגריים. כי מצד האורות שהקטנים גדלים תחילה, נקראים חגת נהי. וחסרים מגר. מצד הכלים שעליונים גדלים תחילה, נקראים חב"ד חגת. וחסרים מן ידי כלים. כמו שנתבאר בפתיחה לחוכמת הקבלה, עוסק ד'. אז זה פשוט, למדנו את זה מספר פעמים, אני רק אזכיר את זה. ראשית נראה רק מקרא קטן, תראו אותו פה בצד. השמות של האורות בצמצום ב' מתחלפים. במקום לקרוא לאור נפש, אנחנו קוראים לו בסדר של ג' קווים נהי. במקום לקרוא רוח, אנחנו קוראים לו חגת. ובמקום לקרוא נשמה, אנחנו קוראים לו חב"ד. וזה גם כנגד בינה, זעיר אנפין ומלכות. מה עם חיה ויחידה? הם יצאו מהאפשרות לקבל את אור חיה ויחידה, כי נשארו בית כלים. זה נקרא גם לבוש והיכל, שיצאו ממסגרת הקבלה. נלמד את זה בזוהר. או בתס לומדים את זה. אבל כרגע, כשאנחנו אומרים נהי, זה נפש. עכשיו נחזור לענייננו. לזעיר אנפין יש מצב של קטנות. מצד הקטנות, למדנו שהכלים העליונים נגדלים תחילה. אז בהתחלה יש לו רק כלים דחב"ד. כשיש לו רק כלים דחב"ד, אז האור שיהיה לו הוא רק אור של נהי. זה כלים וזה אורות. זה מצב של עיבור. במצב של קטנות, אז יש לו כבר עוד כלי. אז יש לו חב"ד, סליחה, וחגת. יש לו חב"ד וחגת. במצב של עיבור, לא היה לו את הכלי של חגת. אין לו את הכלי של חגת, אז גם לא יהיה לו עוד אור. ברגע שיש לו קטנות, יש לו גם חגת וגם חב"ד. אז יהיה לו אור, האור של הנהי, יאיר בחגת, והאור של החגת יאיר בחב"ד, כשיש לו גדלות. אז האור של החב"ד יאיר בחב"ד, האור של החגת ירד לבחינת החגת,
לא, של אני יאיר בני. יוצא שרק בגדלות כל אור נמצא בכלי שלו. כשיש ג' כלים בגדלות, אז יש ג' אורות. כשיש ב' כלים חבת חגת, יש אורות של חגת נהי. זה המצב שלנו כרגע. שבמצב שלנו כרגע, בעולם הנקודים או בקטנות, בעקביות האצילות, יש לנו ב' כלים חבת חגת, אם כך יש לנו ב' אורות חגת נהי, שחגת מאיר בחבד ונהי מאיר בחגת. זה מה שאומר לנו כאן, נראה את זה עוד פעם בכתוב, כי מצד האורות שהקטנים גדלים תחילה, דיין מה זה מצד האורות? האורות הנכנסים, נהי נכנס תחילה, אני מזכיר נהי זה נפש, נהי נכנס תחילה, ואם יש לי אחר כך עוד אור שיכול להיכנס, אז חגת נכנס, אבל נכנס תמיד לכלי היותר גבוה, והאור היותר נמוך, מאיר בחגת. אז הם נקראים חבת חגת וחסרים מנהי דקלים. והיה. חסר לו נהי דקלים. והיה זה מחמת עליית המלכות במקום בינה דזירה. דהיינו. כאשר יש לי מדרגה שלמה. אם המדרגה שלי היא כתר, חוכמה, בינה, זירנפין ומלכות. ומלכות עלתה לנקבי עיניים וחתכה כאן את המדרגה. מה נשאר לי במדרגה? כתר וחוכמה. אם יש לי כתר וחוכמה, אז יש לי רק שתי אורות, כי יש לי רק שתי כלים. איזה אורות יהיה לי? נפש ורוח. רוח זה נקרא חגת, ונפש זה נקרא נהי. כך למדנו במקרא שלנו, שכך נקראים האורות בצמצום ב', בג' קווים. יוצא, זה מה שאומר לנו פה, שצמצום ב' גרם לכך, שנשאר לרק את החומה במדרגה עדיין רק רוח נפש, בזעיר אנפין. זה אומר, זה היה מחמת עליית המלכות, במקום בינה דזעיר אנפין, שהוא ספירת התפארת. כי חגת דזעיר אנפין הם כחב. מה זאת אומרת חגת דזעיר אנפין הם כחב? איפה שמקבל חגת דזעיר אנפין, את האורות של חגת, מקבל אותם בכלים דקטר, שהם הם בחינת הם בחינת החבת שלו. והחוכמה היא בחינת החגת שלו. כי חגת דזעיר אנפין הם ככה. פה הוא קורא להם כחב, אבל הם נקראים גם חבד ברוב המקומות. והיינו בשליש של עליון זה תפארת במקום החזה. ובית שלישי בינה ותומה נקראים בזירנפין, בית שלישי תפארת ונהי. נפלו ממדרגתו למדרגה שמתחתיה דענו לעולמות בריאה יצירה ועשייה. שמתחת זירנפין דה אצילות. אז אם אנחנו מסתכלים על עולם אצילות, אז אנחנו אומרים שבעולם אצילות נשארו לנו רק זון בקטנות, וכל מה שיש בזון הוא רק חבת חגת, והנהי שלו או התנין שלו נפלו למטה מזון, למטה מפרסד עולם הצילות, ומה שנמצא פה למטה מעולם הצילות הם בריאה, יצירה ועשייה. דהיינו ג' עולמות שיצאו כנגד התנין שלו. ועל כן לא נשאר בו אלא חבת דקלי, חבת חגת דקלים, עד נקודת החזה. ונקודת החזה היא המלכות המסיימת המדרגה במקום הבין. זאת אומרת, שהנקודה הזאת של המלכות, אם יש לנו פה חבת, חגת, מצד הכלים, אז איפה נמצאת המלכות? במקום התפארת, בתחתית התפארת, שהתפארת נקרא חזה. ואם נדבר מצד האורות, איזה אורות יש לו? חגת נהי. אז נמצאת בתחתית היסוד. אז חלק מהכתובים נראה שמלכות נמצאת בתחתית היסוד. וחלק נראה שהיא נמצאת בתחתית התפארת. אז איך נדע איפה נמצאת? פעם אומרים, בחזר כתוב,
בגמרא כתוב שחווה הייתה זנבו של אדם הראשון. ופעם כתוב שהיא הייתה צלע של אדם הראשון. צלע זה מחזה. זנב זה ביסוד, בסוף היסוד. אז מה הייתה זנבו? או מבחינת צלע שלה, מה מדברים? מצד הכלים היא הייתה צלע. מצד האורות היא הייתה זנב. אז שניהם דברי אלוקים חיים. שניהם נכונים, השאלה ממה דיברנו. ומורידה בין הבתום הנקראים תני למדרגה שמתחתיה. ונשאר לו רק חוות חגת. וזה סוד שזון בקטנות נקראים תמיד ואק ונקודה. מה זה ואק ונקודה? אז איראן פינו בבחינת ואק, והמלכות היא רק נקודה. איכן היא נמצאת? במקום התפארת או במקום היסוד. כי ששת הכלים של זעיר אנפין, חב"ד חגת שבו, נקראים ואק. דהיינו, מה זה ואק? וו, קצוות. גם וו קצוות של המגן, מה שנקרא מגן דוד. ונקודת החזה, שהיא מלכות המסיימת, מדרגתו נקראת נקודה. מבחינת האורות שהקטנים גדלים תחילה, הם נקראים חגת נהי. והמלכות המסיימת נקראת נקודה תחת היסוד. אז לפי זה, מה יהיה המגן שלנו במגן דוד? שדוד... זה מבחינת המלכות שהיא הנקודה. מה מגן עליו? זה שאני מוכן לקבל את הזעיר אנפין בקטנות. כי הקטנות והאצילות היא באה מכלים דפנים. והיות והיא באה מכלים דפנים, אז היא הבחינה הזאת שמגנה. כי כך בונים את עולם האצילות. בונים אותה עם זעיר אנפין בקטנות, ואז זה מגן לנו על המדרגה. איך זה מגן על המדרגה עם זעיר אנפין בקטנות? שהמלכות לא משתמש בכל הכלים שלה, לא משתמש בעצמיות שלה, היא רק נדבקת לשכל הישר, וזה מגן על האדם. זה יוצא לו איזושהי מסגרת, אני פועל רק במסגרת השכל הישר, אבל אין לי התעוררות נפשית, זה ההגנה שלך בהתחלה. אם אתה מסכים דרך זה לפעול, דרך חווה כזה, היכולת להקפיא את עצמי, להסכים לא להשתמש ברצון שלי, זה ההגנה של האדם. כן. הוא לא, זה אחד מהצורות הסתכלות עליו כשמסתכלים מבחינת כוחות הנפש. וגם בכוחות הנפש יש את הנפש השכלית שהיא נקראת גם הנפש האלוקית, שענף שלה כפי המתבטא בעולם הזה הוא השכל הישר. אז השכל הוא רק ענף של הנפש השכלית שהיא מבחינת ההתחלה של הנשמה, שהיא נקראת זעיר אנפין ביחס לגוף. אז יש בעצם, אז יש את את ההכרה ואת התודעה, ואז יש את השכל הישר? אפשר להגיד כך. אבל זה לא לגמרי מדויק, צריך ללמוד את זה בנפרד. שאלה מספר אחד, אלו בית בחינות מן, בחינות עליית מן, סליחה, יש בזעיר אנפין? שאלה שנייה, מי מייחד את בית קווים דייסות המכחישים זה את זה? שאלה שלישית, הסבר את המושג תלת נפקה מחד פסיק חד בתלת קיים. שאלה רביעית, הסבר מתי נקראת המלכות בתחתית התפארת ומתי בתחתית היסוד.
שאלה חמישית, הספר, מה הוא מגן? כיצד הוא מגן? והווה דוגמאות מחייך. עד כאן היום, תודה רבה.